פתאום קם אדם בבוקר הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת ולכל הנפגש בדרכו קורא ושם. אני מרגיש כמו בבית. אזרחי ישראל יקרים, אנחנו אוספים 1,000 חתימות כדי שתוקם פה הערב מדינה יהודית בארץ ישראל. אנחנו רוצים לייקים, וככה אם יהיה מספיק לייקים, מדינת ישראל תקום. קודם כל קוראים לי זיו שילון, אני כמו שאתם רואים סרן בצבא ההגנה לישראל. התגייסתי בשנת 2006, הייתי מ"מ בפלוגה מבצעית, מ"מ חבלה בפלוגה מבצעית בגדוד צבר. 6:30 בבוקר ניגשתי להכניס בעצם כוחות. כמעט וסיימנו את הפעילות, זאת הייתה חבר'ה הפעילות האחרונה שלי, היום האחרון שלי בתור מ"פ מסלול, והפלוגה שלי בעצם יום אחרי זה הייתה צריכה לסיים מסלול לוחם. פתחתי את השער, פיצוץ איום ונורא, משהו שעד עכשיו לאוזניים שלי קשה להסתגל אליו. אני שומע צפצופים רוב הזמן. הפיצוץ במקום קוטע את יד שמאל שלי, יד ימין שלי נפצעת עד כדי כמעט קטיעה ונשארת ממש תלויה על כמה שבבי אור. האם היו שואלים אותי, זיו, היית מוותר על להיות מפקד, לוחם, קרבי בצבא ההגנה לישראל? אם היית יודע שהיית נפצע, בספק אם הייתי אומר לכם שהייתי מוותר על זה. שיר שהכי מזוהה עם רצח רבין. ציבור גדול בישראל, השיר הזה בבחינת החלום לשברו, החלום לשלום והרצח הנתעב שבא בעקבותיו. עבור מחנה ישראלי גדול, השיר הזה הוא שברו של החלום הציוני. בנוער כזה הרצל צדק, וזה לא רק למצלמה, באמת שלא, כי אני נהניתי מכל רגע להרצות בפניהם. הם גם מקשיבים, גם אפשר להעמיק איתם, וגם יודעים לשמוח. והכי חשוב, הם מכירים את המוזיקה הישראלית משנים שהם אפילו עוד לא נולדו. במשך 30 שנה בני עדות המזרח הורגשו מודרים מהשיח הציבורי והפוליטי במדינת ישראל. אפילו משרד החינוך שחורט על דגלו את זה שצריך להיות פה שוויון, מלמד אותנו בספר ההיסטוריה 300 עמודים על יהודי אירופה ומזרח אירופה, ורק 5 עמודים על יהודי המזרח או יהודי אפריקה. הכל בסימן יום הרצל,
החזון של הרצל, ואנחנו קוראים, נקרא קטעים מהחזון, ונראה איך הקק"ל מימשה את החזון, ואחרי זה אנחנו נבנה את העתיד שלנו על ידי חשיבה קדימה. בקונגרס הציוני אושר נושא של הקמת הקק"ל. כמובן שהנושא לא עבר בהצבעה, נפל. אז הרצל רץ פנימה וצעק, היו אי סדרים בהצבעה! כמו היום. אז הוא נשא נאום הלפטוס, וההצבעה עברה בהצלחה כמובן. כל הבלוק הזה זה בלוק שקק"ל הוציאה, ואנחנו רוצים שאתם, בתור נוער מוביל, תשתתפו ותתכנסו ותכתבו ותגישו רעיונות ותיתנו תשובות לאנשים שכתבו. מספר שר המשקיע את חלומו ליוסף ויאמר לו, בחלומי והנה גפן לפניי. מה שחשוב זה לא התוכן והנוסח של החלום שלכם. מה שחשוב זו הדרך שבה פותרים אותו. בשר לדרך, קמח, לאפות דברים, עשינו ג'חנון בדרך. אני מודה שזה לא היה כמו שחשבתי. אם תתייחסו בחיים שלכם לכל משימה שיש לכם, כאילו אין מועד ב', כאילו זו משימה שאתם תעשו אותה ב100%, בלי להגיע פינות, כמו שאנחנו אוהבים, בלי לחפף, תגלו שברגע האמת שחשוב לכם, אתם באים מוכנים, גם עם ביטחון שמגיע לכם, וגם מוכנים בכל הרמות. לכל אחד ואחת מאיתנו יש הרצלים קטנים. חולמניים, לוחמניים, שאפתנים, אנשי מעשה לצד אנשי רוח. כולנו חייבים להרצל, שחוגג היום יום הולדת, מילה אחת, והמילה היא תודה. תודה על המעשה ותודה על החזון ועל קיומה של מדינת ישראל.